בשדות מלח ויקטוריאנים, חיה זעירה יכולה להתעורר מאבק יבש. אנחנו עומדים ליד בריכות אידוי, במקום שבו המים מתכווצים והשמש משאירה אחרי הכבישים. בין הכבישים שוחה ארטמיה, סרטן מלח קטן, כמעט שקוף. היכולת שלה מתחילה דווקא כשהחיים נראים בלתי אפשריים. כשהבריכה מתייבשת, הנקבות משחררות ביצים עמידות, כמו קפסולות שינה מיקרוסקופיות. הן יכולות להישאר רדומות שנים ארוכות, בלי אוכל ובלי שחייה. טיפה אחת של מים מלוחים מחזירה להן את הסיפור. בתוך זמן קצר בוקעים יצורים זעירים, וכבר מסננים מצות וחיידקים ברגליים עדינות. הארטמיה שוחה לעתים הפוכה, עם הרגליים למעלה, כאילו היא מטטט את המים. המלח הגבוה מגן עליה, כי דגים רבים וטורפים אחרים פשוט לא עומדים בו. לכן בריכה שנראית ריקה יכולה להיות עיר שלמה, רק בקנה מידה של עדשה. עבור פועלי מלח במאה ה-19 זה היה חלק מהנוף היומי, כבישים לבנים, מים ורודים וחיים קטנים ביניהם. היום אנחנו קוראים לזה הסתגלות קיצונית, אבל מקרוב זה נראה כמו נס קטן של ביולוגיה. לפעמים מדבר מלח הוא הריסה.